המראה היפה באישה הוא כזה שהחלק הצידי או השליש הצידי של הגבה מורם יותר מהשני השלישים המרכזיים. שלום. בוקר טוב. מה שלומך? מה נשמע לבנה? בוא נתמקד ככה מה מפריע לך. מה שמפריע לי זה הפפיים, קצת יש עודף אור, וגם הייתי רוצה להרים קצת את הגבות, שיראה שאני ערנית, לא עייפה. תראי, קודם כל טוב שציינת גם את עניין הגבות, כי אם רק נרים את האף, זה לא ייתן תוצאה מיטבית. בעצם אצלך יש גם את המרכיב של העודף של האור, וזה אנחנו קוראים דרמטוכלזיס, זה כל החלק הזה. אבל יש בחלק הצידי נפילה של הגבה עצמה. כלומר, את רואה שגם בלי לעשות שום דבר לאף, עצם הרמה של החלק הצידי של הגבה פותח לך בעצם את כל החלק הזה, פותח את מפתח העין. את גם תרגישי את ההבדל, כלומר אנחנו מתרגלים לזה שהעין לאט לאט נסגרת, אנחנו כבר לא שמים לב, אבל את תרגישי את ההבדל ששדה הראייה שלך נפתח יותר. אחלה, נצא לדרך? תודה רבה, בטח. יאללה.